יש מחלוקת ביניהם, אז יחלקו, זה סובר ככה, סובר ככה. האם הוא צריך לכופף דעתו כדעת חכמים? אז אם זה דברים שבאמת יש בהם השלכות, כמו שהגמרא אומרת במסכת בר מציעא, שנחלקו חכמים עם רבי אליעזר, אחד מגדולי התנאים, לגבי תנורו של אחנאי. תנורו של אחנאי, יש לנו הלכה שאומרת בתורה, שכל דבר שנגע בו כלי, שנגע בו שרץ, הכלי הזה, שרץ זה כוונה בעל חיים שלא טהור, שנגע בו, והבעל חיים הזה מת, הכלי הזה טמא. בסדר? השאלה, אם הכלי הזה עכשיו טמא, אם הכלי הזה עכשיו נשבר, האם הכלי הזה עכשיו פוקד את מהטומאה? אז זה כתוב שכן. אם הכלי עכשיו נשבר, אז הוא כבר לא כלי. בסדר? עכשיו יש דין לגבי מצב כזה שיש תנור. תנור בזמנם, התנורים היו עושים מחרס, ושם היו מבשלים, מופיעים. התנור הזה עכשיו, עשו תנור, וחילקו אותו לחוליות. האם השבר הזה ששברו את התנור לחוליות, מבטל אותו בשם כלי, או שבעצם אחר שאתה מרכיב אותו אחד על השני, הוא עדיין נקרא כלי. זה נקרא תנורו של אחנאי, הוא דומה לנחש. איך נחש הוא מתקפל, איך הוא? עיגולים. אז ככה אמרו לו תנור שהוא כמו אחנאי. אחנאי זה נחש. מה הדין שלו? נחלקו רבי אליעזר וחכמים, האם טהור או לא טהור. אחד אומר ככה, אחד אומר ככה. חכמים היו רוב, אבל כל אמרו מחילה רבי אליעזר. לא טוב. ככה צריך להורות. רבי אליעזר נשאר בדעתו. יותר מזה, רבי אליעזר אמר, בואו תראו שכמה שאני צודק בהלכה של שמע, זה לא נוגע משום זה גאווה חסר. רבי אליעזר היה קודש קודשים, הוא היה רמה של רבי עקיבא. הוא אמר, בואו תראו שהלכה כמותי, וראיה לדבר, הוא אומר, כותלי בית המדרש יוכיחו. זאת אומרת, אם הלכה כמותי, בואו תראו שיעשה פה משהו בקטנים של בית המדרש. אז כתוב שם שהקטנים עמדו ליפול. שאג עליהם רבי יהושע, מה לכם להתערב במחלוקת של חכמים? אז הקטנים לא נפלו לגמרי משום כבודו של רבי יהושע, ולא הסתקפו לגמרי משום כבודו של רבי אליעזר. עמדו ככה באמצע. אז הנה, אמר להם, תראו סימן. אמרו לו, לא בשמיים, לא מביאים רעי מזה. תורה היא פה בארץ. אמר להם, אם הלכה כמותי, אמת המים תוכיח. היה שם איזשהו מעיין של מים. כתוב שאמת המים התקדמה. נסנס, מה זה עכשיו? זה לא בבא, זה לא מה, זה הכל רואים בחוש. עכשיו, הוא גם לא חיפש לעשות קבלה מעשית. אמר לה, בואו תראו, אמת המים תוכיח. התקדמה לאמת המים. אמרו לו, לא מביאים רעי אמת המים. טוב. אמר להם הלכה כמותי. הביא להם כמה סימנים. כותלי בית המדרש, אמת המים. אז אמרו לו, לא בשמיים. אף על פי כן כתוב שמה, שרבי אליעזר לא חזר לו, וחכמים החליטו לנדות אותו. עשו לו נידוי, כיוון שהוא חלק לחכמים, וחכם שמקבל עליו נידוי, שמנדים אותו, צריך לדאוג. שמה, לא? כמו הקריאה. כמו אבן, כן. אחד את הרצפה, 30 יום. אף על פי שבשמיים באו לטובתו. רבי אליעזר אמר, התורה לימדה אותנו, שאחרי שהקדוש ברוך הוא הוריד על ידי משה רבנו את התורה למטה לארץ, היא כבר לא בשמיים. בשמיים עוסקים... סוג של... לא, זה לא. זאת אומרת, פה בארץ, אחרי שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה לארץ, אז מה אתה אומר? אז האחת זה קובע, איפה קובע? שמעת מה אתה אומר? לא, הקדוש ברוך הוא נתן לחכמים את הכוח להכריע על פי הכוח שלהם את הדין, בלי התערבות של למעלה. אבל יש סימנים, הם אומרים, אל תתערבו למעלה, אנחנו כול נחליט. כן. זה סוג של גאווה, לא? לא, חס ושלום, זה סוג של גאווה. כי הוא אומר לך, אל תתערב, אני פה, אבל איפה שם הם אומרים לך, אבל הקדוש ברוך הוא עצמו נתן את התורה בארץ. זאת אומרת, הוא לא נתן את למלאכים. התורה עצמה נתן את הכוח לחכמים על ידי דרשת הפסוקים, הלימודים שיש בתורה. גם שמענס, אומר להם, חבר'ה, שום דבר, אתה יודע, יותר מזה. יבוא לך אליהו הנביא, אפילו יבוא לך אליהו הנביא, ויגיד לך שהקדוש ברוך הוא עכשיו ביטל מצווה מן התורה. אמר לך עכשיו, תשמע, מחר הבוקר אני אליהו הנביא, יש לי כל הסימנים. לא צריך מחר להניח תפילין. אמר לו, מאוד אליהו הנביא, תן לי ברכה ותהיה בריא. עכשיו, אני לא שומע לך. אליהו הנביא, אסור לשמוע לו. אתה אומר, עושה לך סימנים. אומר לך, אני מוסיף לך על מצוות התורה. אני אגיד לך, מחר תשים, הקדוש ברוך הוא מתיר לך לשים בגד עם 6 כנפות, תשים לך עוד כנף אחד שיהיה לך 5 כנפות. לא שומעים לו. למה? למה? כיוון שהקדוש ברוך הוא קבע את התורה והתורה לא תשתנה.
הבנת? ונתן כוח לחכמים. אבל זה לא רק במקרה של רבי אליעזר. גם במקרה של רבי אליעזר, הוא הוסיף? לא, אז ברגע שחכמים, הקדוש ברוך הוא נתן, שחכמים יגיעו להכרעה של התורה בדברים מסוימים. דבר שהוא מפורש בתורה, אין לזה מחלוקת. אני רוצה לתת דוגמה. עכשיו התורה אומרת למשל שתפילין צריך להיות 4 פרשיות. יבוא עכשיו אליהו הנביא ויגיד 5 פרשיות. מה זאת אומרת? אף אחד לא ישמע. אין מצב כזה. אפילו איפה אנחנו ואיפה אליהו הנביא. הוא לא יעשה את זה. סתם דוגמה קיצונית, הגמרא מסכת יבמות אומרת את זה. אפילו יבוא אליהו הנביא וירצה להוסיף את זה מהתורה, לא שומעים לו. תראה את זה קיצוני, למה? כי יש תורה גבוהה. עכשיו, יש דברים שלא מפורשים בתורה, אלא יש רמזים או דרשת הפסוקים. כמו המקרה הזה של טומאה וטהרה. יש דברים שמוסכמים, אבל דברים כאלה למשל, צריך את הכרעה של חכמים, התורה לא כתבה את זה. מה הדין של כלי שהוא שבור להרכיב אותו? אז בואו אחר אמרו, שמע, אנחנו יש לנו את הסמכות, על פי הלימוד שאנחנו למדנו, להגיע למסקנה הזאת. אם אתה יחיד חולק עלינו, אתה מישהו נגד. ורצו לנדות אותו. הגיעו למצב שנידוי? ודאי, הגיעו למצב שנידו את זה כך שרבי אליעזר ישב 30 יום בנידוי. מבין? ואפילו שהלך עקבו אותו. עכשיו, ואפילו שהלך, לא הלך, כאילו החג אפילו שבשמיים סימנו בשלוש רעיון שהלכה כמוהו, אף על פי כן. רבי יהושע הכריז, אמרתי למדרש, לא בשמיים. זאת אומרת, התורה היא פה בארץ. תראה, זה כוח. זה אומץ. זה הפוך, זה... תראה כמה חכמים אצלנו, זה הדרך האמיתית. אין קומבינות, אין ככה סגור פינות, שמע, לא נעים, זה הבן של זה, שמע, לא נעים, אין דבר כזה. לא, זה ברור. לא, יותר מזה, גם אם רבי אליעזר היה אחד מגדולי ישראל, שאין ספק בגדולה שלו. אל תדע כך, בוא שאתה תבין מה הגדולה של רבי אליעזר, רבי אליעזר, הוא היה רבו של רבי עקיבא. לקראת סוף ימיו של רבי אליעזר שכבר הלך להיפטר מן העולם, אז באו חכמים לשבת על מיטתו ברגעים האחרונים. אז התחילו לבכות, כל אחד היה בוכה וכל זה. ורבי עקיבא ביקש ללמוד תורה מרבי אליעזר. אז אמר לו, תדעו לכם, אם הייתי הופך עכשיו את כל הנערות שבעולם, כל הנערות הימים שבעולם לדיו, ואת כל העצים שבעולם הייתי הופך אותם לקולמוסים, דהיינו לעתים. כן? ואת כל היבשות שבעולם היו הופכים להיות יריות, דהיינו קלף. אני לא אספיק לכתוב טיפה מן הים מהתורה בראשה. אז תמיד מה זה? זה כוח זה? משהו עצום. רבי אליעזר היה קודש קודשים, ודאי. אבל חכמים רצו להראות על ההנהגה. יש אחרי רבים להטות, זה הנהגה. אז בדברים זאת אומרת שיש בזה דבר עצום בדבר הזה, כאילו יש הבדל תנור, טהור, ודאי שחכמים... זה איזה הבדל בדור, הדור הזה, מישהו יבוא יעשה ניסים ויגידו, מה ידע שהוא צודק? מה, שמיים, כולם הולכים אחריו, נכון? היום, כבודו, לא? ודאי שזה... היום יבוא עם מישהו יעשה עם ניסים. סגולה. מה יגידו? עם סגולה אוהב סגולות. אפילו להפך מהשכל. עם סגולה אוהב סגולות. אפילו להפך מהשכל, תמיד כאילו שלכאורה היינו אומרים שזה יגרום לנו למתות כמוהו. לא. עוד יש בזה גם מהלך במהרש"ל, למה כל דבר הוא אמר לו, מה מים תוכיח, קרוא את המדרש, יש בזה איזושהי הזדמנות יכולים יותר לביים את זה. איזה עוצמה. אבל העיקרון הוא מובן, שתראה אפילו כוח כזה אדיר, שמע, וזה כוח אלוקי, זה לא כוח בבאי, תמיד שיבוא לך איזה מישהו עושה לך אחיזת עיניים. וגם רבי אליעזר לא חיפש להראות את זה, כמו תראו כאילו זה. יש מה עכשיו הזדמנות לספר אותו, מה בדיוק, שכל דבר הוא מסביר את זה דרך דרש. אבל בכל מקרה, זה גם הדבר. אתה יודע שיש לנו מצווה בתורה שנקרא זקן ממרא. זקן ממרא, זאת אומרת שיהיה אחד תמיד חכם. שחכמים פסקו הלכה מסוימת, שככה צריך לנהוג. והוא הולך וממשיך להקיל קהילות ברבים, ולהורות כמוהו את ההלכה נגד חכמי ישראל. התורה מצווה שצריך לקחת אותו, לזכור אותו באבנים, כמו מחלל שבת. זה נקרא זקן ממרא, התורה כותבת את זה. אתה אומר שהוא גדול בתורה והוא עושה ככה ו... ענק בענקים, אבל כל גדולי ישראל בדרגה שלו הכריעו ההפך ממנו, הוא חייב לבטל דעתו, ואם הוא לא חוזר בו, שולחים לו שליחים, שמע, תיזהר, אתה עושה דבר לא טוב. אם לא, ככה וככה, לא, אני ממשיך ככה, תופסים אותו, סוכלים אותו. ובארת הרע מקרבך, זאת אומרת, מצב כזה נקרא לבאר את הרע. אסור שיש שני תורות. עכשיו, אפילו שהצדק איתו. אפילו שהוא מוכיח בראיות ומובטים שהצדק איתו. אבל אם חכמי ישראל רובם הכריעו ההפך ממנו, הוא צריך לבטל דעתו מפני דעת הגדולים. יש לנו היום חכמי ישראל רבים? ודאי שאנחנו חכמי ישראל, כל גדולי ישראל שבדור הזה. זה נהדר. לא, אני לא אומר, עובד בזכרון ברכה,
מה לא בא אז כל דור יש משהו אחר, יש לנו, לא אלמן ישראל יש דבר שלנו, אבל מה אנחנו רוצים עוד בזה? עכשיו, אם כן נצליח לשאול, אז יש לנו כן היום הרבה מחלוקות שלכאורה נראים, יש פה ככה וככה, אין אותו דבר. תדעו לכם, כל המחלוקות שבעצם של חכמי ישראל, שנראים לנו כמחלוקות בעינינו, העיקר, אין מחלוקת בבסיס של התורה, זאת אומרת, אף אחד לא יחלוק עכשיו איזה צבע צריך להיות בתפילין. שחור, מה דתך ורוד. שים כתום, תזדהה עם גוש קטיף. אין מצב כזה שמישהו יחלוק. אין מצב כזה. אלא מה? נחלקו על מנהגים. איך המנהג ככה או לא מנהג ככה. לכן זה לא נקרא מחלוקות של תקופת התורה, זה כן ממרא, דברים כאלה. עכשיו נחלקו בבסיס בתורה. אז זה כן ממרא אומר, שמע, אני למדתי, צריך להיות 5 פרשות בתורה, בתפילין. אבל לא צריך להיות 4. לא, אבל יש לי רעיון. כל הכבוד, תתן דעתך. אבל היום שלנו את הגמרא, אין לנו כבר מה לעשות. נכון, היום, יש דברים שכתובים בגמרא במפורש, יש דברים שלמשל אקטואליים. היום בתקופת הגמרא היה מיקרוגל, כאילו אפשר לדעת, היה מיקרוגל אפשר לשבת בשבת כמונו, מקרא אש ומקרא אש, היה חשמל, היה פלורוסנטים, היה מציאות של קיטור, היה לייזר, כל מיני דברים הטכנולוגיים שבדורות האחרונים התחדשו. חכמי ישראל, מכוח הלימוד שלהם, הצליחו לדמות מילתא למילתא. מילתא למילתא הכוונה, ראינו איזשהו אדם מסוים שכתב פוסק יסוד מסוים, על פי זה אפשר לדמות את זה לדבר הזה, זה כל ספרי האחרונים. למה יש ספרים בכל דור ודור, כמו מרן הרב עובדיה שהביא, העמיד המון ספרים, ברוך השם זכינו בדור הזה, שהוא עצמו עמד, טרח, על פי ספרי ראשונים, אחרונים, בדורות קודמים, לדמות על פי הדברים שלהם את הנושא המדובר באותו שעה. ועל פי זה צריך להגיע להלכה הפסוקה שבנושא הזה. עכשיו, היסוד הוא שאנחנו צריכים לדעת, מה שלמדנו היום עם הכלל העולה הוא שחכמי ישראל ברור לנו הלכה, ברור לנו הנהגה, צריכים ללכת לפי הדרך הזאת ולא לשנות. גם אם נראה לעינינו אחרת. שמזכה אותנו בעזרת השם יתברך, שנלך בדרך התורה והיראה ונזכה לדבק בחכמים, ונלך בדרך שהורינו לנו חכמינו, לא נטעה ימין ושמאל, ונזכה שבעזרת השם יתברך, הקדוש ברוך הוא יצליח דרכנו בכל מעשי ידינו, אמן כן יהיה רצון. אמן.